אם עכשיו יום, יום שמש, הוא יבוא, יגיד לי לילה, הוא ישכנע אותי של לילה. ככה הוא נתפס. בתור משכנע רציני ומאוד חריזמטי, וכולם רצו להיות איתו. אף פעם הוא לא היה איזה דברן גדול, אבל משהו יוצא ממנו בשצף רצוף כל הזמן, זה כמו איזה טפ עם קלטת שלא נגמרת. אלוהים אוהב אותו והוא אוהב את אלוהים, ישוע אוהב אותו והוא אוהב את ישוע, ומי שאוהב את זה סבבה, ומי שלא אוהב את זה חבל, אבל זה לא משנה את האמת. יעקב חי במשימה, זה לעורר את המודעות של עם ישראל להכיר מי זה ישוע. זה יעקב חי במשימה הזאת, רק אותה. ואני אוהבת את העמוד שיתרה שלו, הוא מאמין במשהו, עם אלף חכמים ממנו באים ומסבירים לו שאי אפשר, אבל אם הוא מאמין בזה והוא הבין שאלוהים רוצה את זה ממנו, הוא חץ. ואם אתה עומד לו בדרך, זה הבעיה שלך. יעקב הוא כמו בולדוזר, יש לו משהו והוא הולך איתו וזז איתו קדימה, בעשייה שלו. ובזמן שדע, כשאתה עושה משהו, אתה לא תמיד רואה בצדדים, יש דברים שנופלים בצדדים. ולפעמים זה המשפחה, ואני יכול להבין את זה. אני עוזב אתכם, ואני לא בשביל נישואים, אני הולך. הוא יכול לכעוס, הוא יכול להיות תקפני, הוא יכול להיות מאוד חד, מאוד מעליב. הוא לפעמים מאוד קשה, כאילו הוא כזה בולדוזר, אבל ממש אמיתי, מה שהוא אומר לי זה נכון. הוא אמיתי לאמת. זאת אומרת, הוא לא מנסה להקם אותה, הוא לא מנסה לייפות אותה, גם שזה כואב ולא נעים לצד השני. כל מי שמקשיב ומקשיב לו באמת, הרושם שזה מותיר עליך, יכול לשנות לך את החיים. הוריי, עולי פרס, עלו ארצה ב-1952. גדלנו 8 ילדים בקירת 8, עם אבא ואימא בחדר וחצי. משפחה ענייה. שאבא היה הולך שבת בבוקר לבית הכנסת, שישי בערב היינו עושים קידוש. בעצם כל השבוע אתה מחכה לאכול ארוחה רצינית, כי כל השבוע מה אתה אוכל? לחם ומרגרינה, ושם על המרגרינה סוכר, וזה האוכל שלך. לא שהפרדנו בשר וחלה, ונסענו בשבת, אם אפילו היית עושה כביסות בשבת. אני יהודי, גדלתי בבית יהודי, וזה מה שידעתי, אבל מה שכאב לי הכי הרבה, זה המחירה הפומבית הזאת של התורה. יש את הפרשה ש... מחולקת ומוכרים חלקים ממנה, ואת ההפטרה שמוכרים. אבא תמיד הרגשתי שרוצה, אתה יודע, להיכנס למחירה הפומבית הזאת, ולזכות במשהו, וכמעט אף פעם הוא לא הצליח. והרגשתי את הכאב שלו. לתת רק לעשירי העיר, לעלות לתורה, ומי שנותן את המחיר הגבוה ביותר, לוקח את הקריאה. שמה הכל התחיל להסתדק אצלי, בתור ילד. והבנתי שלא ייתכן שככה אלוהים מנהל חיי אמונה. הייתי בדיוק בגיל בר מצווה, כשעברנו לחולון, הצלחנו לרכוש שוב דירה קטנה כזו, כמו בקירת 8 של חדר וחצי בשכונת בלוקונים. שכונת עוני. זה כמו, בוא נגיד, ההרלם של מדינת ישראל. היו סמים,
ואני יודעת שישנו סמים, וישנו חשיש, וגנבו. התחלתי להתחבר לחבר'ה האלה, ואז כל החיים השתנו. ואז תפסתי את האומץ גם להגיד לאבא שאני לא הולך לבית כנסת יותר. המוטו של אמא במיוחד היה חשוב ללמוד. ויעקב בגיל 17, כיתה י' א', הוא החליט שהוא לא ממשיך. בעצם הכל התחיל עם אחי איציק, חוזר מהצבא, הכן את השיעורים. אמרתי לו, לא, מה השיעורים האלה, הלימודים האלה יעזרו לי? תן, אנחנו נעשה מוזיקה. בא איציק, אמר לו, תשמע, פה זה לא בית מלון. אתה נשאר בבית, או שאתה עובד, או שאתה לומד. אם אתה לא עושה לא את זה ולא את זה, תצא מהבית. תצא מהבית. אז הוא יצא. ירדתי לאלת, ג'ינס, חולצה, נעלי ספורט, הולך בלי פרוטה בכיס, ומתחבר שם לכל מיני ביטניקים נפלאים והיפים, וחוזר לשכונה, ומתחבר עוד יותר לחבר'ה האלה שבשכונה, ומשם אתה מתחיל להידרדר. אז לא ידעתי כל מה שהוא עשה. אבל ברור שהוא התרוע עם אנשים מפוקפקים מאוד. מתוך חנות תכשיטים נגנבה קופת פלדה שהכילה תכשיטים ושעונים בשווי 120 אלף לירות. הקופה נעקרה מתוך קיר החנות, הועמסה על גבי מכונית גנובה. כלי הפריצה נמצאו גם הם. החבורה שלנו לא הייתה חבורה אלימה שחיפשה אלימות, רק דברים רציניים ונגד מוסדות. אזור התעשייה בחולון, אהבנו שם להיכנס למפעלים בחולון ולהוציא משם הכספות. איך למדת את הכספות האלה? באמת איך למדת? מיד שלמדתי מסגרות זה היה מסקרן אותי איך לפתוח אותם. ואמרתי, אני חייב. ראשונה הייתה במשביר, מקום ענק. היה שם הכסף. חשבנו כמה קופה יותר גדולה. כמה יותר כסף. כשהקה היה יותר כסף. אתה זוכר בפעם השנייה איך שגלגלו את הכספת על הצינורות העגולים האלה? כן. זה היה... עבודת פרך. כן. איך גלגלנו אותה לאורך כל המפעל, ישר לטרנזיט, ולקחנו אותה לשדות. היה שם שלוש מנעולים. תרלנו את המנעולים, את המנגנון, את הכל, הכל פיקס, ואי אפשר לסתוח אותה. כולנו, ארבעה חבר'ה היינו, לא נזכיר שמות, שמחנו עליך וידענו שאתה תפתח אותה. והיא נפתחה. וניירות ערך. ומה לא היה שם? כסף אין כמעט. אין כמעט. זה מה שתסכל אותנו, הרג אותנו. אבל אני זוכר שהיו דבר שם הדברים שכן מכרנו, איזה ניירות. אני זוכר שקנינו ארון, אני קניתי ארון בגדים לבית. הבאתי לאמא כלים. מה לא קניתי לה? בסדר, בסוף הבנו שזה לא הדרך. אני... הבנתי את זה לאחר, איך אומרים, הייסורים של 11 שנה לצוהר. אלו, בהתחלה, שנתפסתי את זה להרוג, לרצוח, לשחוט אותו. זה מי ש... ואני יודע גם מי לשין עליי. אני למדתי את השיעור של החיים שלי. כשהבולשת הייתה כל כך חזק בשכונה, והרגשתי שהכל רותח לי תחת הרגליים, ואני חייב לעזוב את הארץ, עזבתי את הארץ עם תובנות מהמקרה שלך. אני יותר לא עושה שום דבר בחיים עם שותפים. בארצות הברית היו לי אפשרויות לעשות הרבה דברים עם אנשים, והפיתויים היו גדולים לעשות בארצות הברית. זה ענק שם, הכל בגדול. ולעשות עם אחרים, זה היה לי ככה. אנחנו פילנו לכל אחד. כן, בנקים. ניסו לאמריקה. כן, זה היה חלומות שלנו. אני עובר לארצות הברית מיד אחרי המלחמה. העבודה הראשונה שעבדתי בעצם זו הייתה בחנות של 88 סנט סטור. כל דבר נמכר ב-88 סנט, ואתה לא מצליח לסגור את החודש. אמרתי, אני עם זה לא ממשיך, אני חייב לעשות משהו. ואז
אתה יודע, הגעתי למקום, לכזה אומץ, אני מסתכל לאחור בדיעבד, אני לא מאמין מאיפה האומץ הזה לשדוד ברינקס. המסעיות האלה שמובילות כסף, פעמיים. פעם אחת השגתי נשק מאח של אשתי, ופעם שנייה השגתי מבחור בשם גיורא, ישראלי שחי שם בניו יורק. ענב שלך עד סוכר. גיורא, תודה. הגעת אליי לברוקלין, אמרת לי, גיורא, אני צריך עזרה. מה? אני צריך נשקים? אמרתי לך, אין בעיה. נדמה לי שתוך 24 שעות כן. היו מורגנים זה לך. זה היה מהר. שלושה נשקים. עם הרכב. וכבונוס קיבלת גם רכב מילוט. כן. עם הנשק הזה, אחרי שלמדתי את כל מה שלמדתי בשכונה, אז הברינקס ועוד ברינקס, עם מה שאתה נתת לי, ככה. עכשיו אתה... ואתה מבין איך יצאתי מכל זה בשלום? כמה כסף היה שם? על כסף לא מדברים. לא מדברים? תגיד, קצת, הרבה. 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 הרבה, מספיק בשביל עכשיו. אז. אוקיי. שמע, זה עכשיו, היה... זה עכשיו. היה אז. איפה הכסף? מה עשית איתו? אז עם חלק מהכסף פתחתי חנות תכשיטים, חנות מתנות. יפה. את רובו השקעתי במניות. יפה. ובמניות... הפסדת. איבדתי את הכל. אתה מבין? איך החיים האלה? אני בן 25, ויש לי חנות תכשיטים בניו ג'רסי. החנות הזו הייתה חנות בשביל לחסות על דברים אחרים שהייתי עושה, כי שיראו בן אדם עובד. ועל השולחן שלי יש לי את ספר התנ"ך. יום בהיר אחד נכנס בחור בשם ג'ף לחנות שלי, מסופם. הוא רואה את הספר התנ"ך והוא כולו נדלק והופך להיות אור, ושואל אותי אם אני מאמין בישוע. חשבתי שהוא מדבר על יהושע בן נון. אמרתי לו, כן. לאט לאט אני מבין שהוא מדבר על ישו, ג'יזוס. וכמובן, אתה יודע, הריאקציה של היהודי, אני יהודי, ואנחנו יהודים, ומה לנו ולישו הזה, ומה לנו ולימח שמו וזכרו הזה, ומה לנו ולג'יזוס הזה שהביא עלינו את כל הצרות בעולם. הבחור הזה מלא אהבה, מלא ענווה, והוא פשוט הבין את הלב של היהודי-ישראלי הזה, יעקב, ומתחיל לעשות לי סדר בראש, ולהראות לי, ולהסביר לי, ולתת לי להבין את ישוע באורו היהודי. וג'ף מביא לי את הברית החדשה בעברית. ופעם ראשונה בחיים שלי, ומאיפה שאני באתי, הייתי צריך לשנס מותניים בשביל בכלל לגעת בספר הזה. התחלתי לקרוא אותו, וכל מה שאני קורא מחזיר אותי לגליל, לבית כנסת, לבית המקדש, לירושלים. אין יהודי יותר יהודי מזה, ופתאום אני רואה את ישוע, הופך את השולחנות בבית מקדש, נותן להם לפרושים ולממסד החרדי דאז, ממש מביא אותם למראה, מוכיח אותם על צביעותם ועל השחיתות שלהם, הופך להם שם את השולחנות, ואני מתאהב, אני מתאהב בו. ואני, ביני לבין עצמי, אני אומר, בונה, יש מצב. יש מצב שמה שג'ף אומר לי, זאת האמת. יכול להיות שהוא באמת המשיח המובטח ופספסנו אותו. יהודים פוחדים מהשם הזה כי הם שמעו מחיר כבד מאוד עליו. כמות ההשמצות כלפי מי הוא ישו, מי היא אימא שלו, מי אביו, מה התגלגל ישו, היא רבה מאוד. ישוע נולד בבית לחם להורים יהודים שגרו שם. היה ילד מיוחד במינו, שמצא חן בין אלוהים ובין בני אדם. ישוע הוא רב יהודי, גלילי, שהסתובב פה שלוש שנים בארץ ישראל, דיבר ולימד. הוא גרם לכך שתורת ישראל בעצם, חוקי המוסר שלנו, יגיעו לכל קצווי תבל. ישוע אומר, אני הקורבן בעבור החטא שלכם. ישוע בעצם הוא הופך להיות לבית מקדש רוחני. ישו שנצלב. לא בתור מעשה שעשה, לא בגלל שהוא היה משיח, לא בגלל שהוא היה מסית, לא בגלל שהוא היה מחשף, לא בגלל שהוא עצבן, הרגיז את העולם הכהני, המקדשי, אלא מפני שהוא היה בן האלוהים,
שבמותו בא לחפר על חטאי האדם, ובכך שינה את נתיב ההיסטוריה האנושית. כשהבנתי את זה, אני לא אשכח את הימים האלה. זה לפני 37 שנים, 1977. אני יורד לברכיים, אבא, אם זאת האמת, אם ישוע הוא זה שנביאי ישראל הבטיחו, שאם אני אאמין במותו ותקומתו, שהוא בא להביא סליחת חטאים לי, חוטא שכמוני, אם זה באמת הוא, תראה לי ואני עבדך עד נשמת אפי האחרונה. והתחיל לכתוב לנו מכתבים. תשמעו, הכי חשוב, וזה היה ככה וככה בתורה, בירמיהו, יחזקאל, חזון העצמות היבשות, יהושע, לא הבנו מה הוא רוצה. אבא קרא, אומר לי, תשמעי, יעקב נהיה נוצרי. לא יודע, שתגע לו השכל. לא ידעתי בדיוק מה קרה לי, אז אני ממשיך עם החיים שלי. אז אני מוציא את עצמי עכשיו במועדון לילה, כי החיים שלי היו באמת... ברוס פרינסטין היה, לפני שהוא הפך להיות כוכב, היה חבר שלי, כן? ממש שם בסטון פוני בניו ג'רסי, שם הייתי מבלה. אבל פתאום, אני בא עם הסיגריה, מה אתה עושה פה? מחפש לצוד איזו אישה, מה אתה עושה פה? והרוח הזאת מתחילה להעיק עליי, ומתחילה לדבר אליי. זה לא אתה, תפסיק עם זה. זה לא אתה, ולאט לאט, החיים שלי פשוט מתחילים להתנקות מכל ההבל של העולם הזה. ואני מרגיש זר עם השכונה, עם החברים, עם כל מה שאני עושה. אני כבר לא מאמין בתכשיטים שאני מוכר. אני כבר לא מאמין בחנות הזאת. אני מוכר דברים שאני לא מאמין בהם. כשיעקב חזר מארצות הברית, הבנתי שמשהו השתנה אצל יעקב. הוא לא אותו יעקב. הוא יעקב שהוא מאמין במשהו אחר, והוא מנסה לשכנע את כל העולם שיאמין במה שהוא מאמין. There is not much to say, just to praise God for such opportunity to let Israel know at last in the streets of Jerusalem that there is redemption and salvation amidst. אתה רוצה להאמין בזה? סרטן, תאמין בזה, תניח לי. לא, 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 תקשיבי, אני אסביר לך, ואת תביני שזה הדרך הכי נכונה. הוא היה יוצא לרחוב עם תיק, עם ספרים בתוכו וקצת עלונים, ופשוט היה הולך ברחוב, ומתחיל לדבר עם האנשים. ניגש אליהם, תופס אותם, ומתחיל לדבר איתם ומסביר להם על האמונה, על ישוע, ועל כל הדברים האלה שאנשים לא ידעו. יש מתנה כזו אדירה שמחכה לכם, וזו ההבטחה של לב חדש ורוח חדשה. קחו, תקראו. יעקב טיפוס שיכול ללכת לבן אדם זר ברחוב ומיד לנהל אותו שיחת עומק גדולה עם המון משמעות. כל העם היהודי לא רוצים להסיט אתכם מהדת שלכם, לא רוצים לקחת אתכם למחוזות ושדות של זרים. ישוע היה יהודי, ישוע לא הביא דת חדשה, ישוע זה לא נצרות, ישוע זה לא הכנסייה. והגיע הזמן שבאמת נבחן את ישוע באורו היהודי, ולא להיבהל ממנו, ולא להיבהל ממנו, אחים יקרים. בני ישראל זרע יעקב. שוב שוב שיהיה. אמן! אוהבים אותך. זה משהו לא נתפס, שבאמת מניע אותו להמשיך ולבוא ולצאת ולהמשיך להביא בכל דרך אפשרית, אם זה דרך סרטים, אם זה לצאת לרחוב, להדפיס ספרים, להוציא את האמת הזו כמה שיותר, בקנה מידה הכי גדול שיכול להיות. אהבה שלו לאלוהים, ואהבה שלו למשיח, ואהבה שלו לעם ישראל היא מעבר לכל דבר שאפשר לתאר. אחד העיתונים שאנחנו מפיקים, זה עיתון לילדים, הוא נקרא ילדיה, יוצא אחת לשלושה חודשים, ובעצם עוסק בכל תחומי העניין של ילדים שמשיקים לאמונה המשיחית. פה הכחול טוב, פה הייתי מוסיף קצת אדום, כדי שזה יהיה יותר טבעי, כמו שאלוהים ברא את זה, ממש יהיה חזק.
יש לנו מינויים, יש רשימת מינויים, המינויים הם ללא תשלום. זה ממומן על ידי תרומות שמגיעות מהקהילות בארץ, ממאמינים, וחלק מהתרומות מגיעות גם מחול. רובם אבנגליסטים, יש גם יהודים משיחיים, אבל הם אנשים שהם בני האמונה שלנו, יהודים ולא יהודים. בעצם אנחנו מאמינים שהתנ"ך והברית החדשה זה דבר אלוהים. אנחנו מבינים שכל אדם הוא חוטא, יהודי ולא יהודי, ואף אחד מאיתנו לא יכול להיוושע, לא יכול להיות רצוי בעיני אלוהים בכוחות עצמו. ולכן אנחנו בעצם אמורים לפנות לאלוהים ולבקש סליחה, ואלוהים סולח על סמך העובדה שישוע המשיח בא לעולם ומת לכפרת חטאים והוא קם מהמתים. בלי קשר לזה שעם ישראל הוא העם שנבחר על ידי אלוהים למטרות מסוימות. אבל זאת בעצם מהות האמונה. היית אומרת, אבנגליסטים זה אלה שקוראים את התנ"ך כמו שזה, בלי כל השטיפת מוח של 2,000 שנה של הכנסייה. וזה קשה, קשה לצאת ממשהו ש... 2,000 שנה, זה עובדה, כאילו. אבל עושים את זה. היהדות המשיחית היא לא סט של... של דברים שאתה צריך לעשות מהרגע שאתה קם בבוקר ועד שאתה הולך לישון, אלא זה כל אדם מתנהל כפי אמונתו אל מול הבורא שלו. כל אלה שמאמינים בישוע, חלק מהגוף, חלק מגוף המשיח. אנחנו נקראים אחד לשני אחים ואחיות. האבנגליסטים הם גויים שזכו להכיר את ישוע באורו היהודי. אלה אנשים שיודעים שיקר להם מכל. כל שבעבורם הם חיים ומוכנים אפילו למות, הם יודעים שזה ניתן להם מעם ישראל, מעם היהודי. אני הייתי אומר שזה 20% מכלל הנצרות, אלה החברים האמיתיים והיחידים שיש לעם ישראל בעולם הזה. התמיכה האבנגליסטית, בעיקר האמריקאית, בישראל היא משהו שהוא באמת יוצא דופן, בכל קנה מידה. אני חושב שהם הרבה יותר תומכי ישראל ממה שישראלים תומכי ישראל. מי שם אהבה בלב של האנשים האלה. אמין, האנשים האלה אוהבים אותך, אתה לא יודע כמה. האנשים האלה אוהבים את אלוהי ישראל, אתה לא מבין כמה. יומם ולילה תפילות לשלום ישראל, צה"ל, ממשלת ישראל, שגשוג המדינה. אוקיי, he's agree that Israel, him and me, and these guys, we have been chosen, what? To be a blessing to all the families of the earth, he agreed. Amen. לב חדש. לב בשר. וגם לב חדש. ורוח חדשה. ואת רוחי הייתם בקרבכם. עכשיו באמת השאלה היא כזאת. רק זה, זה לא ישו. Did you hear what he says? He says that it's not Yeshua. אז מי זה? נחמן מאומן. אחרי שהוא בא לארץ, הוא הפך להיות מעין רואה קהילה, ואז באו אליו. באו אליו אנשים, הוא קנה את הבית ביפו. הבית ביפו בעצם היה הבית שכל מי שרוצה היה יכול לבוא לשבת ולשאול שאלות ולשמוע תשובות. היה פתוח לכל אחד, לתת לו מי מתי איזה הומלס ברחוב, שאתה מחפש מקום איזה לשים את הראש וארוחה חמה ובגדים. ומי לעזור לך בלמצוא עבודה, ומקום שפשוט עוזר לאנשים. ואז הוא הכיר את מיכל, התחתן איתה, ויש לו שני ילדים ממנה. היא רצתה לפרק את הקשר, כי הבית שם המה אדם, וזה לא בית שאתה יכול לנהל חיי משפחה ולגדל ילדים, ואיתך עוד קבוצות של אנשים כל הזמן באים, יוצאים, באים, יוצאים, מה? זה לא פרטי, זה לא נעים. ולא יודעת, לא הסתדרו ביניהם, נפרדו. למה? היא קמה והלכה? שאלה טובה.
שאלה טובה, שאלה גם אולי קצת קשה. נפרדו והיא חזרה לארצות הברית עם הילדים ולא נתנה לו לראות את הבנים. אולי גואל היה בן 4 ומשה בן 2. כמה שהוא התחנן וביקש והסביר, שום דבר. איזה כיף לראות אותך פה. עכשיו זה איזה 25 שנה לא הייתי, יעקב. אחרי כל השנים האלה, אה? כשאני הגעתי היה כאן ג'ונגל. כן, כן. ואתה היית צריך שאני יפנה כאן את כל השיחים. אתה זוכר כמה השקענו פה וניקנו וממשיכים לקוד וממשיכים לעשות. איך הכל התחיל פה? ואתה יודע, אני רואה את הבית הזה, וראיתי את הפוטנציאל שגלום בו, הרי הוא היה הרוס שראיתי אותו. כן. תראה איזה בן דברות. אתה יודע מי קבור פה? דוקטור האצ'קינס, שבאמת גילה את ההאצ'קין דזיז, וכשאני באתי פה לאחד הקברים, וראיתי את הפסוק הזה, Be thou faithful unto death, and I will give you the crown of life. כן? אמרתי, ריבונו של עולם, זה באמת בית קברות של משיחיים, מאמינים, אמיתיים. ואז אני בא לקבר הזה. How beautiful are the feet. of they that preach the gospel of peace. כן. מה נאבו רגלי מבשר, מבשר שלום, מבשר טוב, מבשר ישועה. ואמרתי לעצמי, אללה, איזה חסד ניתן לי. איזה חסד. אז זה רק חידד אצלך כל הדברים האלה, שזה באמת המקום שאלוהים סיפק לך? זה היה לי ברור, כשמש בצערי היום, לא היה לי גרוש. דרמתי טלפון לכמה אחים יקרים. ודאגו לי, ומאז, כן, הבית הזה, תודה לאל, כלי חפץ בעד אדוני. אני מבחינתי, אני באתי לא בגלל הבית, אני באתי בעיקר בגללך, רק שתדע. כי אני רואה את האש לבשורה, וזה מה שמשך אותי, להצטרף למישהו שיש לו אש ורצון לבשר, לספר, לפחות על החוויה האישית שלך. כן. ועל האמיתות שאנחנו שנינו שותפים לאמיתות האלה, שאנחנו מוצאים בדבר הרבה יותר גדול מאיתנו. כן. זה דבר אלוהים. תגיד לי, אבל, יונתן, אתה בסוף עזבת בגלל מה שקרה עם מיכל והילדים? לא. אתה זוכר מה שקרה עם מיכל והילדים? אני זוכר מה שקרה, לא היו ילדים, אני זוכר שדיברנו על מיכל. אז כשאני עזבתי, מה שקרה עם מיכל רק התחיל. חילקת את החדר שם לשתיים, אני למעלה, שוכב בחלק העליון. אתה למטה שוכב, הכל חשוך, אבל אני שומע אותך. יונתן, נו, מה אתה חושב על מיכל? אני שוקל להתחתן איתה. אמרתי, למה לא? רעיון נהדר, איזה רעיון נפלא. האמת היא שאני לא מכיר את הסיפור לעומק, למה אתם החלטתם להיפרד. אבל אני רק יודע את הכאב שהיה כרוך בזה. כן. אז אין לי ספק שמשהו כאן לא היה נכון. הרבה בכי, הרבה דמעות, הרבה שברון לב. טראומה רצינית. אתה יודע שאני חשבתי ש... באתי למקום כזה שחשבתי שזהו זה. נגמרתי. אין לי כבר זכות לבשר יותר. אני לא יכול לדבר לאף אחד יותר על ישוע. איך אני יכול עם פרוד מאישה, פרוד מילדים, בכלל לדבר על הבשורה שכל כולה אהבה. כן. אבל בסוף אלוהים ניצח אותי. אתה יודע, לסלוח לאותם אנשים שידעו איפה מיכל והילדים, סלחתי עוד לפני שחטאו לי. אחרי זה יסוד כל האמונה שלנו, הסליחה והמחילה הזאת. אבל... כואב לי, אני לא מבין את זה. להרים טלפון. יעקב, אנחנו יודעים איפה אשתך, אנחנו יודעים איפה הילד שלך,
בוא, אולי אפשר לעזור, אולי אפשר לרצות, אולי אפשר לעשות סולחה ושלום. אף לא אחד. ועד היום, okay. עם כל הסליחה, עם כל המכילה, ואנשים שאני מתפלל בשבילהם, עד היום זה מכה בי. הייתי חייב להגיד לך את זה. כי אני יודע את הלב שלך. ולכן אני כאן, יעקב. אך, אני יודע, יונתן. תשמע, אלוהים עשה איתי באמת הרבה חסד. כי באמת חשבתי שאני מראה הסיפור שלי. It's 18 past 8. My guest at the moment is Jacob Duncani, who's in the country from Trumpet of Salvation, who's come from Israel to New Zealand, and he joins me. Boker Tov, good morning. Boker Tov and Shalom, and what a joy to be in your country, and what a great country, and what a great people. And it's really great to be in New Zealand. You've written your biography called Why Me? I think this book will give people such an insight to the Jewish mindset, to the Jewish heartbeat, and it comes through such a dramatic story of a young boy who grew up in Galilee to a religious family and went into the world and then finally been confronted with the gospel, and everything comes through from the old covenant to the new covenant so powerfully that people really understand that Yeshua never intended to bring a new religion, and it comes in a very nice story. So I think its book will be a great blessing to anyone who really want to get deep into the word of God. Many believers who come into faith don't even really understand that Jesus is a Jew, or that it's important in any way. They don't have any kind of Jewish sense necessarily of the gospel, just the sense that God loves and forgives them. That's a good place to start. But why is it important that people understand this Jewishness of the gospel? I think the most important things when it comes to realize Yeshua, Jesus the Jew, is to understand that he did not came out of the blue. He didn't came out of no place. He was promised in great detail. People don't really understand that apart from Israel, that Israel is really the channel being chosen by God to bless the world. אני פגשתי את יעקב לפני 3.5 שנים. יעקב עבר באותו זמן בניו זילנד, כחלק ממה שהוא עושה, הוא עובר בהרבה קהילות נוצריות ברחבי העולם, והוא מלמד אותם על ישראל, על תוכנית הישועה של אלוהים דרך ישראל. אברך את שם אדוני לעולם ועד, קח את עיני עמך ישראל אדוני. קח את עיני עמך ישראל. לראות את באמת את האהבה הזו שהוא מקבל שם ואת התמיכה, זה כמעט לא להאמין עדיין מה הוא עדיין גר בישראל. זאת אומרת, מה עדיין יש לו לחפש כאן? למה הוא עדיין יוצא לרחוב? למה הוא עדיין מוכן שירקו עליו וירביצו לו? זאת אומרת, מה מניע אותו פה שיש לו את האפשרות לבחור משהו שהוא כל כך הרבה יותר נוח? יש לו את דרך המלך שם בחול. אנשים, תאמין לי, ישכבו לפניו הכל. העולם שידבר ויסביר וירצה, התייחסו לו כמו לאלוהים, או שהם שומעו שאני אחותו. וואו, את אחותו אמיתית, כן? יואו, לחיצות ידיים, חיבוקים, איזה כבוד. אמרתי, מה קרה? כולו יעקב, מה? יורד מהמטוס, ומאות של החבר'ה האלה, אבנגליסטים מפפואה ניו גיני, לוקחים אותך לכתפיים, ואתה, הייתי כל כך נבוך, לוחצים לך את הרגליים במיץ של הקוקוס. אתה רואה תנועה של אנשים
שהם חדורי אהבה ואהדה לעם ישראל, רק בגלל שהם מבינים מי זה ישוע. ואנשים הלכו יומיים ברגל לאיזה כפר שידעו ששם עכשיו יעקב דמקני הולך לדבר. פתאום אני רואה איך הם יודעים להגיד את השמה. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. וואו! שבשמיים, אבינו ואלוהינו, אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הצליחנה. אתה אשר התחלת את העבודה הנפלאה כאשר שלחת את ישוע המשיח. אבא, אני תפילה שאתה תיתן לסין לקום לתחייה במשיח ישוע אדוני. This is for you, brother. For the fellowship. For the fellowship. Amen. אני מזמין אותם לפה מכל רחבי העולם, ואני מלמד אותם את ישוע היהודי. אני מפשיט אותם מהקריסמס שלהם, מפשיט אותם מהביצים של איסטר שלהם, ומלביש אותם בחגי ישראל, ומלביש אותם בישוע היהודי, ואז אני מטייל איתם בכל רחבי הארץ. עכשיו, הגויים האלה סוף סוף מבינים שזה לא ג'יזס, וזה לא ישו, וזה לא כנסייה, וזה לא נצרות, זה ישוע, אור העולם, והגיע הזמן שנעשה חשבון נפש, נוקב וחסר פחד, ונבחן את ישוע באורו היהודי. Give them a book, please! Give them a book! לפעמים חושב ביני לבין עצמי, ואני שואל, אם אבא שלך היה בחיים, והיה יודע שהתחתנת עם יהודי ואת גרה בישראל, אני לפעמים באמת חושב, מה הוא היה חושב? איך זה היה בא לו, הדבר הזה? אני שמח. תשמע, כל הרעיון שלי לבוא לארץ, זה בא ממנו. החלטנו שנבוא לפה שהוא יצא לפנסיה, וצערי הוא פשוט לא הצליח, הוא נפטר לפני זה. ואז אני... ואז פשוט החלטתי לסיים מה שהתחלנו, כאילו רצינו לבוא ביחד רק לטיול, אז באתי לטיול ומיד התעפתי בזה.
בעם, בארץ. לפני שהם נתנו לי חלב להשתת, נתנו לי אהבה לישראל. אני גדלתי במשפחה כזאת של... עם ישראל זה עם סגולה, נקודה. כאילו, צריך לדאוג לו, צריך לאהוב אותו, צריך לתמוך בו, להתפלל עבורו. סבא שלי ממש סיכן את כל, את כל המשפחה בזמן המלחמה. הוא היה פסטור. הוא נלחם בשביל האמונה שלו, בשביל התנ"ך. הוא כתב מכתבים להיטלר, אמר, אל תעיז לגעת בעין של אלוהים. לא, איך קוראים לזה? בפנים. בבת עינו של עם ישראל. כן. היה שם איזו חתונה של אחד מהגדולים של האס-אס, והוא רצה לשים את התמונה של היטלר במקום הצלף של ישוע. אז הוא שם את התמונה, סבא שלי בא, הוריד את זה. עוד הבמה, אס-אס בא, אז עושים את התמונה, ובסוף הוא פשוט הוריד את זה, והוא אמר, בכנסייה שלי זה לא... יש ישועה רק באחד, לא, לא בשום בן אדם. אני חושבת לפעמים, איך זה בשבילך שיש לך אישה גרמניה? ולא לא רק גרמניה, שמתי שהוא שומעים שהיא כן גרמניה, אלא אחד שנראית, מה זה גרמניה, גרמניה? להגיד לך את האמת, אני לא רואה אף ישראלי ממילימטר ששופט וחושב, יעקב הזה, תראו אותו, התחתן עם גרמניה, ויש כאלה, הם באים ממקום של בורות, אטימות, אינם יודעים דבר וחצי דבר, על כל מה שמתחולל ומתרחש אצלך בחיים, המסירות שלך לעם הזה, לאלוהי ישראל, לאהבת ישראל, זה עברים שהולכים בחושך ושופטים אדם שהולך באור. שמעתי אותו פעם באיזה קהילה, על יד הכפר שלי שגרתי ביער שחור, והיה מעניין, הוא בא אחרי איזה טיול בקניה, ונראה לי ששם אין סכין גילוח או משהו, אז הוא בא ככה. לא ראיתי גבר שם, אבל המסר שלו היה ממש מרתק אותי. כי עד אז אני עוד לא הכרתי יהודים משיחים. אני מאוד אהבתי את העם, מאוד אהבתי את ישראל, אבל לא ממש הבנתי. אני איכשהו חשבתי שיש לאלוהים פשוט פריט אחד איתכם ופריט אחד איתי. אז יעקב הסיז לי כמה דברים, לימד על הפסוקים שתמיד לא הבנתי נכון. ואז החלטתי פעם פשוט לעזור, לבוא לפה לעזור קצת, לכמה זמן. ונתקעתי. פשוט נשארתי. היה לי ברור שיום אחד אני פשוט לא אקבל יותר ויזה, לא מקבלים פה ויזה בלי סוף, אבל איכשהו קיבלתי כל פעם שביקשתי, אז... הבנתי איכשהו, זה צריך לדולים, תמיד יש לי ויזה. נשארתי ובסוף התאהבתי גם. בת אל, מה קרה? מה קרה שעזבת? איך מצאת את הדרך הזאת? הייתי בעולם החרדי 25 שנים. כל החיים שלי ביקשתי דרך האמת. חשבתי שאני אמצא את זה באמונה, בדת. חיפשתי את אלוהים. גדלתי בתור ילדה עמוקה. ילדה עמוקה? ילדה עמוקה. והייתי נסגרת בתוך השירותים בגלל שאימא שלי הייתה סוגרת אותי שם עם... בלי אור. ואני ביקשתי מאלוהים שיעיר עליי. רציתי כל כך להתחתן, כל כך רציתי את הבית שלי, כל כך חשבתי שזה מה שיביא לי את האושר. התבדיתי. הבאתי 10 ילדים לעולם. אני חשבתי שאם אני עושה דברים כמו לשמור טהרה ולקדש את השבת ולגדל את הילדים על כנפי התורה עם הפאות והסמלים, זה מה שחשוב. ואני בת 50 היום. ואחרי ש... הייתי נשואה והייתי בתוך הדת, חיה את השמירת שבת, חיה את הנידה, חיה את כל הכשרות, כל מה שהמחמירים לחומרה דחומרה, והייתי מתפללת תהילים, כי זה רק מה שאפשר היה לעשות בתור אישה במגזר החרדי. והגית בו יומם ולילה, זה קשור אך ורק לגברים. האישה השפחה בבית, והיא צריכה גם לעבוד,
והיא צריכה גם לפרנס, והיא צריכה לדאוג לילדים, ואין ליטוף, ואין אהבה, ואין חיבה, ואסור לגעת, ואסור לשתות מאותו כוס, ואסור להגיד דברי אהבה, וזה היה מאוד, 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 מאוד חסר. זה הגיע לממדים כאלה שבשנתיים האחרונות של הנישואים הוא הפך להיות אלים פיזית ומילולית, ויום אחד פשוט עשיתי את זה כי כבר הגיעו מים עד נפש והייתי חודש וחצי אחרי לידיים האחרון. ברחתי כל עוד נפשי בי, יותר גרוע ממצרים כי יצאתי חסרת כל ולא היה לי לאן ללכת. איבדתי את הכל, גם את הילדים בסוף. פשוט קראו ממני את הילדים. והחלטתי שזהו, אני עוזבת את הדת. אין לי מילים, בת-אל, אין לי מילים. אני יודע שאת זיהית אמת, ואת הולכת עד הסוף. ואלוהים הצליח את דרכנו. אמן. רוח אדוני עליי, גם משך אדוני אותי לבשר על אבי. שלחני לחבוש לנשברי לב, לקרוא לשבועים קרוב ולדורים כך קורא. כשאתה מסתכל על סידור התפילה שיהודים מחזיקים ביד, אחת התפילות המופיעות מאות בשנים, ויש לה מסורת מאוד מאוד קדומה, אפילו מסורת נבואית, כאילו התגלגלה מהשמיים, היא תפילת עלינו לשבח. ואפילו במקומות לא מעטים היו יורקים בזמן הזה, בזמן התפילה, אנחנו לא כמותם שמשתחווים לאבל וריק, לישו שהוא כלום, אלא אנחנו משתחווים לאל עולם. וזה בדיוק הייתה הבעיה שלא היו מוכנים לקבל את ישוע אז בזמנו, בזמן בית שני, גם הפרושים וגם הצדוקים. הבעיה שלהם הייתה לקבל, כי בעצם הוא לקח מהם את הסמכות, ונתן את זה לכל אחד, לאנשים מאוד פשוטים. ואת זה הם לא היו מוכנים, וגם היום, תשמע, הרבנות, אתה תיקח מהם את הסמכות, תנסה לתת את זה לרב רפורמי, תן את זה לאיזה עורך דין שינהל לנישואים. הם נלחמים על זה. הם נלחמים כי זה על הסמכויות שלהם, על הכוח שלהם, על המעמד שלהם, על הכבוד שלהם. מתפללים יומם ולילה בשבילכם! יומם ולילה! מתפללים שתהיה פה תשובה אמיתית! תשובה אמיתית! שנסיר מעלינו את ערלת הלב! ושנסיר מעלינו את רוח הסנונים! אנשי אלוהים, אור העולם. מה, מיסיונרים? קדימה, תגיד לי, טוב. מיסיונרים, שלום לכולם. יש פה מיסיונרים. אין מיסיונרים, שאל את פלון את הרצון. אסור לשאלה. שחרור, קד נפשותיכם. ערב טוב לכולם. לקד של מיסיונרים. קד של מיסיונרים. מנסים להסיט אתכם. שימרו על נפשתכם, שימרו על נפשתכם, חבר'ה, תסתכלו, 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 חבר'ה, תסת
חבל, ישברו לך את המצלמה, תעופו מפה. תעופו מפה, נוצרים, ערבים. תעופו החוצה, מסודרת. נמח שמך, תבכי, תבכי. כולם, נמח שמך. אני אלוהה. ישוע לא בא להקים שום דת חדשה, הוא בא להמשיך את מה שבעצם היה קיים, את נושא הקורבנות, להיות קורבן בעבור החטא שלנו. עכשיו, זה שהפכו את זה לדעת, זה טעות של הגויים. להיות דתי זה דבר מאוד פשוט, מאוד קל. יש לך מערכת חוקים, אתה צריך לעמוד בהם, עמדת בהם, אתה דתי טוב. בתור מאמין זה לא. בתור מאמין, המלחמה שלך היא יום-יום, בגלל שאלוהים הוכיח אותך יום-יום בחטא שלך, בטעויות שלך. זה אותם אנשים שהתנגדו להם במאה הראשונה, לפני 2000 שנה. אנשים שרוצים לשמור את הסמכות על העם הזה, זה אלה אנשים שהפכו את עם ישראל לקט, כן? הרי הפכנו מעם, הפכנו להיות מעם, הפכנו להיות קט. הודות לחרדים. צעקה! גדולה ומרה! גבל! אנחנו עומדים פה מתחת לבניין הארור של קט היהודים המשיחים עם מחשימם שמעבירים יהודים על דתם ועל דעתם מקהילה קטנה של 10 איש הם הפכו לקהילה של 150 איש יהודים 150 יהודים בני אברהם יצחק ויעקב 150 יהודים שהמירו את דתם ובתוכם גם מספר חובשי כיפות הוצאנו את הציבור לכנס מחאה אדירה אחים יקרים כולנו צריכים להירתם למשימה שיתאר את ארצנו שיתאר את בגירנו שנזכה לעם ישראל קדוש רדפו אותנו 2000 שנה שפכו את דמנו 2000 שנה תנו לנו לחיות בארץ הקודש כיהודים אדם הורג אדם הוא רוצח אומרים חז"ל המחטיאו הוא יותר גרוע מרוצח היטלריסטים יימח שמכם תסתלקו מארצנו תסתלקו מעירנו, תסתלקו, לכו לסין, לכו ליפן, יש לכם שם מיליארדים, לכו להודו, מה אתם רוצים מנשמות יהודיות זקות וטהורות? לא נשקוט ולא לנוח עד שנסלק את הנגע הנורא מהיום הזה מארצנו. תראה, המושג הזה מיסיונר. זה מושג שהיהדות החרדית הצליחה להחדיר לתודעה הישראלית.
כן, שזה משהו נגטיבי, משהו שלילי לחלוטין, כאילו המיסיונר בא עכשיו להוציא אותך מהיהדות אל דת הנצרות, להוציא אותך מהשורשים היהודיים שלך ולגרום לך לעבור לצד השני, לעבור את הגבול לנצרות. אז מי שמבין בדברים יודע שאין דבר כזה נצרות. ישוע היה יהודי, התלמידים שלו היו יהודים. תהיה לראות אותך. טוב לראות אותך. הספר הזה הוא ספר על המשיח. ישו הוא משיח בן יוסף. אוקיי. משיח בן יוסף על פי קבלה הוא נשמת משיח בן דוד. כלומר הוא הנשמה של המשיח. והוא מכל מיני סיבות. כן. הוא נמסר לאומות העולם. ועל זה נאמר על שלושה פשעי ישראל. ועל ארבע לא השיבנו. מפה אתה גוזר את פדיון הבן? פדיון הבן, אני מדבר על פדיון שני בנים, לבדות שתי ניצוצות שאני רוצה להחזיר לעם ישראל. אני לא רוצה להחזיר רק את ישו לעם ישראל. מאוד. אני רוצה להחזיר קודם את עשיו. כן. ואת ישו. איך עושים את זה? קודם כל עושים את זה. ועושים את זה בצנאה. אוקיי? אולי יהיו שם 10 אנשים באותו חדר, אני נצלם את זה, ננציח את המאורע. אני כהן, אם כן. כהן עושים פדיון הבן. כן. נותנים לכהן 5 סלעים, 5 שקלים, אוקיי? ואז אני אברך אותו בברכת כהנים. ימח שמך יעקב. כן. אתה ישו, לא יקרא שמך עוד ישראל, ויקרא שמו יעקב ראשי תיבות ישו. כלומר, אתה כבר לא יעקב, אתה עכשיו ישראל. השם שלך, יעקב, ימח. ואז כשאנחנו מוכנים, אנחנו באים בהצערה לעולם. תראו. ואז אנחנו מציגים את הפדיון הבן. עשינו את זה, אוקיי? ואז כל העולם כמרקחה. זה המפץ הגדול. ואז אנחנו מתחילים לארגן את המשפט חוזר. משפט חוזר מנוהל על ידי 10 רבנים. לעיני כל העולם, התוכנית הכי חמה בטלוויזיה בכל העולם, זה יהיה משפט חוזר לישו. אוקיי? ויהיו שם אנשים מטעם זה ומטעם זה ומטעם זה, ואתה והוא וכו' וכו'. משפט חוזר. והוא יצא זכאי. לא בטוח. אם הוא יצא חייב זכאי, זה גם טוב. חייב עוד זכאי בגמת יחן. אם אנחנו נגיע לזכאי חייב, 50-50 זה מצוין. כן? כן, מצוין. עכשיו אנחנו ניגשים לכל אחד מעם ישראל ואנחנו עושים איתו פדיון הבן. איך עושים את זה? כל אחד ישלם סכום כסף לכהונה שאנחנו מקימים מחדש. זה יהיה סכום סמלי. ונתנו איש כופר נפשו בפקוד אותם. כל אחד יעשה באופן אישי את הפעולה של פדיון הבן. אני פה קולט משהו אדיר. ממש מבין עכשיו ברגעים האלה משהו נפלא. אתה רואה את כל המשפט חוזר הזה כקטליזטור של התעוררות העם. אתה רואה את הפסוק הזה מהנביא זכריה כפסוק שהולך להתממש בעם? ודאי. למה לא? כן. הבנתי. הוא כבר מתממש. אנחנו נוסעים לכמהין, לפגוש את אורן. אורן הגיע לבית שלנו ביפו דרך הקריאה של הספר, והוא חי איתנו בבית. אורן עזב את הבית ביפו כי הוא הבין שאיכשהו זה לא זה. לא שהאמונה היא לא זה, לא שישוע הוא לא זה, אבל הדרך שהיהדות המשיחית חפקה, הוא קלט שם סממנים נוצריים שלא מצאו חן בעיניו. אז הוא עזב. ומתפקידי להחזיר אותו הביתה.
שלום לך, אדוני. ברוך הבא. ברוך הבא. בא לבד, בא לבד. טוב, לפחות יש איזו סיבה טובה, אתה רואה? אלי שבע מוסרת חדש. מה איתה? קצת חולה, אבל ממש עושה חייל, כמו תמיד. ואיך הילדים? בסדר, אחלה. גדלים, אה? גדלים, כן. תראה איזה יופי. וואו, זה הגבול פה, זה הגדר של היישוב, והנה, אתה רואה, זה הגבול. ראית? תראה, מזכיר לך משהו? מה מזכיר? יהודי תוקע בשופר. יהודי תוקע בשופר. יהודי תוקע בשופר. תשמע את הקול של השופר הזה. יעקב. אבל תשמע אותו. אורן. שחרר, נו, מה, באמת? תן כל שופר, באיפה, מקום יותר טוב. תתקע, נר הביתה, אלוהים איתך. למה ללכת ולצעוק משהו שאני יודע שמישהו לא אוהב אותו? בשביל לעורר אותו, אני אעשה את משהו שהוא לא אוהב? לא. אני יודע שאנחנו בעולם שמחפש גימיקים בשביל להעביר רעיון, אבל לא צריך את זה. אמונה לא מפרסמים. לא מפרסמים. חיים. מה הבעיה שלך איתי, תגיד? אני אין לי בעיה איתך, אתה יודע שאין לי בעיה. עכשיו, על הדרך שלי, לא איתי, הדרך שלי. זה שאני מביא את הגויים מכל רחבי העולם, זה שאני תהלוכות ברחבי המדינה. אני חושב שזה מציק לעם ישראל. בשירה, בזמרה. למה מציק להם? אני רואה, אני שם. אתה היית איתי גם שם. היית איתי לא מעט פעמים, ראית את זה. אבל... ויש אנשים שזה מדבר אל ליבם, וזה נותן להם לחשוב. מישהו צריך לעורר את העם לחשוב. זה מעורר, אבל אני אמרתי לך תמיד, כל הבעיה שלי, לא על לעורר. לעורר אין בעיה לו. מה עם היום שאחרי? מה אני מנחיל להם אחרי? הכי חשוב יותר מלראות את האור זה להכיל אותו, לדעת מה אני עושה איתו. היית רוצה שאני אפסיק להביא את הגויים האלה לפה? לא, חס ושלום. לא, מצינות. לא, נשבע לך. נו. אני מאמין שאתה עושה את מה שנקראת לעשות, שזה העניין בעצם. זה אני אוהב אותך, הנאמנות לקריאה. מה עם זה ילדים שלך? גואל ומשה, אתה יודע, נחצו לחיים שלי. אני יודע, אני יודע, סיפרת לי, אבל מה, רק שזה רק התחיל. רק התחיל. ו? חצי שנה כבר אני איתם, אפילו לא חצי שנה עדיין. כי אני מוכר להתחיל להיות אבא, אבל תודה לאל, באמת. אבל זה להיות אבא ממקום אחר. מקום אחר לגמרי. מקום אחר, זה לא קטע טיפולי, זה יותר להיות שם דמות, יציב, להשיב, אתה יודע, כי ילד שאיבד את הביטחון, אתה יודע, כאילו אין אבא, אבא זה הסלע. אבא, אנחנו לא סתם קוראים, אחר כך זה לאלוהים אבינו שבשמיים. זה הדמות של הסלע, ולתת לילדים, לא משנה באיזה גיל, הרי זה לא משנה בסוף. לא משנה באיזה גיל. העיקר שזה קרה. גיל בעברית זה שמחה. העיקר שזה קרה. כן. באמת שזה קרה. כן. אבל זה קרה רציני. אני מרגיש חרטה עמוקה מאוד. אבל מאוד עמוקה בכל מה שקשור למערכת היחסים שלי עם הבנים שלי. זה סיפור כואב, סיפור עצוב מאוד. איפה אני בכלל יכול למצוא מילים לתאר את הכאב הזה ואת העוצב הזה שבאשמתי או שלא באשמתי? כל היופי הזה של לגדל ילדים נלקח ממני. אני ממש... גזלתי מעצמי את שמחת החיים של לגדל ילדים ולראות אותם אחרי 23 שנים. לא להיות איתם 23 שנים ואחרי 23 שנים באורך פלאי, באורך ניסי ביותר, לזכות לראות אותם חוזרים אל תוך החיים שלי, זה משהו. הבנים שלי היו טענות, בעוד איך, כן, למה עזבת אותנו, למה לא היית בשבילנו, למה היית פה, איפה היית, איך נעלמת, למה נעלמת, כשהם לא איתך, אתה איך שלא יהיה דוחק את זה, ועושה הכל לשכוח את זה, אבל עכשיו שפתאום הם באו לך אל תוך החיים, הכל מתעורר, והחרטה מתחדשת, והיא טריה, והיא מטהרת.
אחרתה יודעת גם לטהר, בהחלט כן. עוד כאב. שון, הבן הראשון שלי, הוא היום בניו ג'רסי. מזכיר לי הרבה את עצמי לפני שאני באתי לאמונה. הוא חי את החיים לעצמו. הוא לא הגיע לשום מקום. אחרי שאני באתי כבר לאמונה וניסיתי פשוט לעודד אותו ללכת ללמוד מקצוע, הייתי מוכן כבר באמת להעמיד לרשותו כל מה שהיה צריך בשביל ללכת, כל דבר שהוא רק חפץ, הוא לא רצה. הוא לא רצה ללמוד, הוא לא רצה שום דבר. הוא רצה לעשן והוא רצה לחיות את החיים בעצלנות יתר, ורק לא הייתי שם בשבילו כשהוא היה ילד. וזאת הבעיה. זאת הבעיה כשאתה לא שם בשביל הילדים בילדותם, ואז הם צמחים וגדלים, ואז בא הזמן שזה כבר מאוחר מדי. שזה מאוחר מדי. כן. שזה כיף שיש לנו עכשיו ילדים פה בבית לפעמים. וואו. נכון, זה ממש נפלא שהם פתאום מופיעו בחיים שלך. כן. זה באמת נפלא. זה באמת משהו שאחרי כל כך הרבה שנים, ואחרי כל כך הרבה כאב ותפילות, ואמונה שהיום הזה יבוא, אז היום הזה ממש בא ובנס. איך זה קרה בגן הקבר, במקום הכי יקר לליבי? לא בטוח שזה קרה בדיוק שם שהוא קם מן המתים, אבל אנחנו יודעים שהוא קם מן המתים, ושם, בכזו הפתעה, בא גואל ישר אל הפנים שלי. אני גואל. כן, ואז גם בא משה, ומה אני אגיד? מאיפה אני אמצא מילים? זה פשוט נפלא. לקבל ילד בן 25 ובן 23, שלא ראית אותם 23 שנים, ופתאום הם באים ונכנסים לך אל תוך החיים. אבל זה מעשה אל, זה אלוהים שעשה עמי חן וחסד והרבה רחמים. מה שגם כיף לי, לפעמים אני רואה דברים שהם ברור שהם באים ממך, שזה כיף לי לראות. וגם אני חושבת על מלך דוד, שגם עשה הרבה שטויות, אבל הלב שלו היה אחרי אלוהים, ואיכשהו, אתה גם כזה, אתה עושה טעויות, אתה נופל, ואתה קם וקם שוב, וחוסם תשובה שוב, ואלוהים מברך אותך בגדול. אין עמי כאלה. נשמה שלי. טנקים, אש, אימונים. ואני מוציא אותם מהאוטובוס כולם, ואני אומר להם, אחריי. צועדים ישר אל תוך שדה אש. זה מלחמה, צריך להבין שאנחנו פה במלחמה, מלחמה רוחנית.